וואלה, נזכרתי, זה ממש היה... פה. פעם ראשונה שהגעתי וחשבתי שכולם רצים ורק אני איטית. אני ממש זוכר את זה. אני זוכר גם את השיער הקצר שהיה לך. נכון? כן, כן, היה לי שיער קצר. כן. אני זוכרת שהגעתי וראיתי את ניר, שהיה לה כבר קוקו, עם שיער מטולטל, וזה ישר נכנס ל... רגע, כמה זמן את אחרי? איזה חימו עשית? כמה זמן... הסתפרת כבר? לא הסתפרת? כאילו השיער זה איזושהי נקודת ייחוס מאוד משמעותית. יום הראשון שלנו בקהילה, זה היום שהכרנו. איזה מסומן זה היה. ישבנו במעגלים, והשתינו היינו באותו מעגל. כן, את זוכרת שישבנו אחת ליד השנייה, ואמרתי איך אני אזכור את השם שלה. יש לי חברה טובה מהעבודה, מיכל, סבבה, אני אוהבת אותה, היא גם נראית אחלה, אני אחשוב על זה ככה. ובחצי מרתון גם כאילו היו השיחות הארוכות שלנו. אני חושבת שיש משהו בחברות שנבנית ככה, כאילו זה יפה לראות שזה בא ממקום של... פשוט לרוץ ביחד שעות ולדבר כי זה מה יש, זה מה שעושים וזה מעביר את הזמן. כל האימון הוא אחר בעצם, שהדגש הוא לא מקצועי, הדגש הוא החיבור והמנטלי. וזה מה שיצר בעצם החיבור שלי איתם, יצר את ההמשכיות ולאט לאט הקבוצה צמחה וגדלה. אבל העבודה פה עם חל הסרטן ועם האנשים, זה הסיפור הכי גדול שלי בחיים. חל הסרטן בא לתת מענה ולדון בנושאים שקשורים להתמודדות של חולים, מחלימים. ההרגשה הזאת של לא להיות לבד. כאילו ברור שאת הכאבים ואת הטיפולים אף אחד לא יכול לקחת ממני, אבל, וטוב שכך, אבל את כל המסביב, על הדעת שיש לי למי להרים את הטלפון וזה קורה כשאני צריכה, ולהרגיש שמחבקים אותי ואני אהובה ולתת לי את המקום וגם מקום לדבר על זה. אמא שלי כשהייתה חולה בסרטן השד, אז זה לא... היה אסור לדבר על זה. כאילו הרגיש לי שהם לא רוצים כזה קצת להתקרב, כי אולי הם יכולים להידבק בזה. ואז ברגע הזה אני חושבת שסגרתי את הפינה הזאת בחיים שלי, והמשכתי הלאה, וזה חלחל לי בלב, אבל לא יכולתי לדבר על זה. ויובל עזרה לי גם בעצם לסוג של לצאת מהארון עם הדבר הזה. אם היית לוקח אותי שנה אחורה, ומראה לי את היום הזה, ואומר לי מה אנחנו עושים עוד שנה ולמה, שום סיכוי, כאילו... אוף. להגיד את האמת, סרטן בגיל צעיר זה הדבר הכי מפחיד בעולם. הקהילה שלנו היא פשוט קבוצת התמיכה הכי טובה שיכולתי לבקש. מניסיוני כמסורטנת שהחלימה, תהליך ההחלמה מתחיל ביום שנגמרים הטיפולים. וביום שזה נגמר, יאללה, חמודה, תאספי את עצמך, תחזרי לחיים. וזאת הנקודה שבה הייתי צריכה שמישהו יבוא וירים אותי. וזאת הנקודה שחל הסרטן נכנסים אליה. זהו, התחלנו תהליך כאילו. אין לי מילים לתאר את מיכל. כאילו היא... אני מקשיבה, היא מצילה אותי, כאילו... בשבילה זה מנוחה, כאילו, אני מעלה דופק וזה, ולי זה קשה ו... ולה זה לא אימון, זה תמיכה. באמת, זה מרפא אותי, כאילו, אני יודעת את זה. אני רואה אחרי השנתיים האלה את החשיבות של לייצר תנועה אצל חולים ומחלימים מסרטן. אני מאמין גדול שהגוף והנפש שלנו הם יש להם את הכוח, לא ב-100%, אבל בדרך כלל את היכולת לרפא אותנו, ואני חושב שהתנועה הזאת שיוצרת תנועה גם בחיים, יש לה השפעה מאוד גדולה על הדברים האלה. ספורט זה לנפש. ועוד שזה לא רק אני עושה, זה בקהילה, יש לזה כוח שכאילו... לא חושבת שהצלחתי להבין את זה לפני הסרטן. זה האוויר, זה על הלכת, זה על להזיז את הגוף, ולא רק להיות בבית סגורה, יפה, חושבת על הבחילות של הכימו, או חושבת על מה אני לא יכולה לעשות. זה כאילו, מה אני כן יכולה לעשות. אני תמיד מרגישה שמודעות יש. כאילו, יודעים מה זה סרטן, אנחנו יודעות מה זה סרטן השד, אבל אני לפחות, כמו שאמרת שזה עבר לידך, זה עבר לידי. מפה ועד ללכת להיבדק לפני שהרגשתי ממש משהו בחזה, כאילו, לא היה קורה. יאללה, אז בנות, צאו להיבדק.
אם לא בשבילכן, אז בשבילי, בשביל אמא שלי ובשביל יובל. ואל תשכחו שספורט משנה חיים. המעשה האחראי זה ללכת ולהיבדק. גם אם אומרים לכם לא, תתעקשו. זה מפחיד נורא לגלות באמצע החיים שחליתי בסרטן. אבל אם לא הייתי מגלה שחליתי בסרטן, אז גם לא הייתי מחלימה ממנו. כאילו לא צריך איזה טראומה בחיים או איזה אסון נורא או איזה משהו שיזעזע אותנו כדי לעצור שנייה ולהבין מה עושה לנו טוב וליהנות מכל רגע בחיים, כי אי אפשר לדעת מה יהיה פשוט מחר או עוד שבוע או עוד שנתיים.